אנחנו נשחק סקייוורס ב-HiveMC. כן, אייפי תהיה בסקנשן ויאללה, בואו נתחיל. סליחה, אמרו לנו. אוקיי, אם אתם בשלב הזה, אז בניסיון שלי בחיים לא אבל בחיים אל תכתבו את זה. אם ירד לכם לב, ימשיך ולראות לך. כן, זה מה שקרה לי שהייתי חדש בשרת. זה פשוט יישאר בחצי לב, פשוט מי שיהרוג אתכם בכה אחת עם יד. אז אני לא חוצב את זה, אפילו שיכולים להיות לכם אפילו 20 לב, אז פשוט תשיגו שתי תחפו איזה עץ או דיימונד. ובואו דווקא גם יכול לעזור לכם, אבל אני צריך לתורמן אתם עבודיים. במיוחד במפה קטנה כזאת ימצא לכם קריפר, אז אתם תמותו. שתמותו. כאילו, לא תמותו מהפיצוץ, אבל רוב הסיכויים שלא תמותו מהפיצוץ אם יש לכם ארמור. אז פשוט קחו את זה. פשוט לא יודע, הנה יצא לי קריפר. רואים, הייתי יכול לעמוד כאן ולהתפוצץ ולעוף פה. טוב, נראה לי, אני עדיין לא מוכן, אבל עבד לי כיף. אני לא יודע למה, אבל בא לי לצאת עם הארמור הזה, אז אני אתן איתו בשמחה. ומקווה איזה מזל, ראיתם את זה? למה? זה פשוט תקוע לי. צריכה היום ששתי כבר. אני חושד. למה לי אין בו? הוא חושב הוא לא, אז אני אזרוק עליו את זה. אוקיי, למה תודה? בואו נראה מי נצח. וואו! דאבל קיל. וואו. אוקיי. אני לא יודע מה זה היה אמור להביא, אבל נראה לי שהוא עקר, כן? ממש לא יודע. כמעט שני האנשים שעמדו מולו היו פריס דיימונד, זה כולל אותי, אני ועוד מישהו. אולי לא, אני ראיתי שזה לא יהיה ככה. כן, כל הסמים שהיו לי לא. אז אני לא ממש שכחתי את זה. אז אני רוצה, שתחזרו להיות בבקשה. אוקיי.